לפני שמחליטים מי ישב על הכיסא, דואגים מה יהיה על השולחן. לפני הכל, דואגים לביטחון תזונתי. כבר לפני כשנה, היו במדינת ישראל למעלה ממיליון אזרחים הסובלים מחוסר ביטחון תזונתי. משבר הקורונה רק החמיר את המצב, ולמעגל המאיים הזה הצטרפו אזרחים רבים, חלקם כאלה שעוסקים בתחום התרבות והאומנות. תפקיד הממשלה הוא למעשה חובתה לדאוג שלא יהיה אדם אחד הרעב ללחם או הרעב לתרבות. זו תפקידה של הממשלה לפעול, ותפקידנו כאזרחים להזכיר לה את זה יום יום. פורום עמותות המזון קורא לדאוג לרעבים ולהבטיח לפני הכל ביטחון תזונתי. בואו לתת יד למאבק. חפשו לפני הכל ביטחון תזונתי.